התרבות בחדר כושר לימדה אותי שלאמן בטן, דדליפט וסקווטים יהיה מספיק כדי להגן על הגב שלי. רק אחרי שפרצתי את הדיסק ושהייתי תקוע בכאבים כרוניים לרמה שלא הייתי יכול לעשות שום דבר מהדברים האלה, אז הבנתי שיש שכבות על גבי שכבות של רקמות ושרירים שמקיפים את הגב התחתון, והרבה מהן עובדות רק כשאנחנו עובדים בטווח תנועה המלא של הגב. כל אחד אומר לך לאסוף את הבטן ולהישאר ישר כמו קרש, זאת התשובה, לא חזר מפציעת גב בעצמו. זה בדיוק איך עזרתי לעשרות אנשים לחזור מפציעות בגב. תתחילו רק מלבנות את המתח והעומס שהגב יכול לסבול ללא כאב, עם החזקה סטטית על כיסא רומי וטראפ 3 רייז. שניהם מזרימים דם לעמוד השדרה וגורמים לך להיות פחות רגיש לאימונים לגב, ואז ממש בעדינות, בלי משקל, להתחיל לכופף ולהקשיט את הגב. ואחרי כמה שבועות שאתם מתחילים להרגיש בנוח עם ה-wall pullover וההליכות פיל, תתקדמו ל-loaded pullovers וחזרות בכיסא רומי. אז עכשיו אתם שולטים בכיפוף והקשתה, רק הפעם עם משקל. זאת ההיכרות הראשונית שלכם למשחק הארוך לבנייה מחדש של הגב. הגב שלכם חי והוא יכול להשתנות. זה הרבה יותר בטוח לבנות את ההגנה סביב הגב מאשר להמשיך לחיות בפחד. תישארו עקביים, תנו בראש.